במעלות קדושים אותו עם כזוהר רקיע מזהירים אס נשמות אחינו שנהרגו על ידי הנאצים באושוויץ מיידנק טרבלינקה בעבור שנותנים צדקה בהזכרת נשמתם בגן עדן תהא מנוחתם לכן בלחם יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרו בצרור חי את נשמתם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם ונאמר אמן. יסקדל ויסקדש שמי רבה בעלמא דברה חירותי וימניר מחותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם מעולמיו יתבורר וישתבר ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל בירתה ושירתה תושבעתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שמי רבה